תגידו, אני חייב לשאול אתכם שאלה. באמא שלכם, תקשיבו רגע, אל תגידו, שמאלני, אשכנזי, בלה בלה בלה. אני לא אשכנזי, לא שמאלני, לא אליטיסט, לא פריבילג, לא כלום. תקשיבו רגע. לא נשמע לכם הזוי שמפלגת המסכנים, המדוקאים, עיירות הפיתוח, המזרחים, המרוקאים, לא נשמע לכם הגיוני שמי שמוביל את המפלגה הזו כבר עשרות שנים זה אשכנזים פריבילגים. ביבי נתניהו, לדוגמה, הוא האבא של הפריבילגים. בסדר? הוא בחור אשכנזי, שגדל ברחביה, בירושלים, מפוצץ בכסף, לא חסר לו כלום, בחיים שלו לא ידע עוני, בחיים שלו לא חשב פעמיים לפני שהוא קנה משהו בסופר. לא נשמע לכם מזוי שאלה האנשים שמנהיגים אתכם? ביבי ולוין וברקת וכל האשכנזים הפריבילגיים האלה, ופה ושם הם מפזרים איזה אמסלם ואיזה גלית דיסטל הטרביאן כזאת שעושים להם טובה שהם נכנסים, ולכן הם אומרים כן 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 לכל מה שהמנהיג העליון אומר. זה הזוי! אתם לא מבינים את זה שזה הזוי?